יום נפלא, כאן קובי ספיבק, והפעם שוק הווירטואליזציה קצר ולעניין. אז מה קורה? השילוב המנצח של חיסכון, פשטות, נוחות וגמישות בהקצאה וניהול משאבים הביאו לחדירה עמוקה ורחבה של הווירטואליזציה כמעט לכל ארגון. מעבר להתפשטותה הרחבה, היא נמצאת ומיושמת בקשת רחבה של טכנולוגיות, והשפעתה רק הולכת וגדלה. לכן, כדאי להכיר וחשוב את השוק והאפשרויות החדשות. אז מה המגמות המובילות? אנחנו רק בהתחלה. השפל העולמי מאיץ יישום, יש פתרונות לכל ארגון, הניהול משתפר ויש תשתית למחשוב ענן. מה הם תחומי היישום העיקריים? בשרתים, באחסון, בתקשורת, בדסקטופ, ביישומים, כמעט בכל מקום. ומה בהיבט הכלכלי? רק 5-40% מיכולות השרתים מנוצלות. לכן יש הזדמנויות גדולות בקונסולידציה, בהיקף היישום, בהרחבת התחומים, בפישוט הניהול. ומי עם הספקים הבולטים? VMware, Citrix, מיקרוסופט, נובל ואורקל. איזה פתרונות מעניינים? יש vSphere, vPlex, Xen Server, VMready וה-Enterprise Virtualization. מה הדגשים ליישום? לבחון תחומים חדשים, לבחון תרומת החידושים, את התמחות מול אינטגרציה, לבחור ספק אמין, וכמובן לנצל טוב יותר את כלי הניהול. מי עם הספקיות הייחודיות המעניינות? Epsense, Embodic, Hyper 9, iTrust, Parallels. על כולם הרחבנו בתחקיר מיוחד. אז למי שרוצה הרחבות, תוספות והעמקה, כולל הורדת מצגת זו, חופשי לכל ובחינם, קשו ל-PCON.COIL Virtu Market. ולמי שרוצה לראות את התמונה הרחבה, TechMap נותנת תמונה מקצועית, אובייקטיבית ואמינה, בכתובת TechMap.COIL. עד כאן להפעם, המשך יום נפלא ולהתראות.